ביום רביעי שעבר קשר אליי בחור, ילד בן 17, ילד מתוק, צעיר, אהוב, נחמד, חביב, נדבן, ילד שזכה כבר להזמין שיעור תורה ממשכורת פעוטה, שהולך לבקר את הסבא וסבתא שלו. והפעם האחרונה שהוא ביקר, הסבא שלו אמר לו שהוא לא מכיר אותו. ומבחינת הסבא הזה יש נכד אחד שהוא אוהב, כל היתר זה סתם באים להעביר את הזמן. והוא נפגע, איגור, הוא נפגע, נכד בכור, נכד שנתן הכל, קנה בגדים, נעליים, עשה, אהב. ילד שפתאום בגיל 17 מבין, הסבא שלי לא אוהב אותי, הסבא שלי שונא אותי. אני לא רוצה ולא מאחל לאף אחד ממכם להרגיש הרגשה כזו שסבא שונא אותך, במיוחד שאתה כל כך נכד טוב אליו והרבה שימחת אותו. איך אמר לי פעם מישהו, יש לי סבתא כל כך רשאית שאני מקנא באלה שלא זכרו לקרוא לסבתא סבתא בחיים. נכון, בשבילכם זה נראה מצחיק, אולי לא עברתם את זה, אבל בשביל ילד בן 17 שעובר כזו התעללות נפשית, זה מצב שלא נעים בחיים, יניב. שסבא אומר לך בפנים, אותך אני לא אוהב, אתה כלום בעיניי, אתה לא חשוב, אתה סתם בא, מצידי לא היית בא אפילו. והשיחה אחרי זה היה איזה בחור שבגיל 22, הדוד שלו, שהוא כל החיים עזר לו, נתן לו, בהרגעים הכי קשים שלו, נתן לו גם חשמל ומים ואוכל, פעם אחד הגיע אליו הביתה ואמר לו, דפק בדלת, אמר לו, שומע? כן. אני חייב דחוף 4,500 שקל. ואמר לו, כרגע אין לי, אבל דבר מחר, נראה, אני... אמר לו, אין לך? פתאום נהיה לך, אז אין לך? בחוץ עומד לך מרצדס. אין לך? תאחיין אתה, מנובל. והוא נפגע. והוא כבר כמה שבועות לא קם מהמיטה בגלל זה. בחור בן 22 צעיר שנתן לדוד שלו מגיל 12, פתאום הדוד בגלל פעם אחת של האחיין לא היה, אז קרא לו מנובל ורשע ומילים קשות. אמרתי שוב, אולי בשלכם זה נראה קטן, אבל שאני שומע את זה בתור אחד שיש לי דודים, היו לי סבא וסבתא, היום כבר אין לי, בתור אחד שיש לי ילדים, הורים, אתה שומע את זה ואתה אומר, אם הייתי עובר את זה, לא יודע איך הייתי עובר את זה. ואז עוד שיחת טלפון של ילד שבגיל 31-2 מתוסכל מהחיים, לא רוצה להתחתן, לא רוצה להקים משפחה, הכי כואב לי זה גם שהוא לא רוצה להביא ילדים. ואז אני שומע אותו 20 דקות, רבע שעה, אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, אם היית מגדל לאבא כמו שלי, שבלי סיבה מכה אותי, ובלי סיבה מתעלל בי, ובלי סיבה מצליף בי, ורק כשאני שומע שהוא עולה במדרגות, אני גר קומה שנייה, כבר בקומה הראשונה אני מזהה את המגפיים שלו, אני נכנס לפחד פחדים, אז אולי אתה מבין אותי, אבל אתה כנראה לא מבין אותי. ואני אומר לו, אני מבין אותך, צדיק שלי, אני לא מבין אותך, אבל אני מנסה להבין אותך. אז כולם לוחצים עליו להתחתן, והוא לא רוצה, הוא אומר, עם מה שאני עברתי, עדיף לילדים לעולם הזה לא להגיע. גם ככה תראה איך הם נראים, תוסכלים ואומללים, אולי לא כמוני. ואז אני שומע עוד שיחה על בחור שחווה אלימות מילולית ופיזית מאימא שלו מגיל קטן. אימא שפשוט התעללה בילד הזה בלי שום סיבה, כנראה הייתה חולה בנפשה, כנראה שבאמת הייתה צריכה לעבור איזה טיפול ולא עברה. ילד שגדל תחת אלימות ומטריה של מכות וכללות של אימא מגיל קטן, ובגיל כמעט 30 והילד עדיין חווה אלימות מילולית והרגשה של שנאה. ואז יש לך עוד שיחה עם איזה בחור שהיה שחקן כדורגל או טניס, לא זוכר, שבגיל 15 וחצי התנפצו לו כל החלומות כי דוד שלו לקח אותו לאיזה משחק בחוץ ושיחק איתו ואמר לו, אתה אין לך יד לטניס. זה טניס. אין לך יד לטניס. בחיים לא תהיה שחקן. והיה חלום, היה לו. להיות פדרר.
הוא אמר לי, אני היום בן 27, אני 12 שנה עדיין חולם להיות שחקן. אבל היה לי דוד שאמר לי, שחקן לא תהיה. אולי שחקן תיאטרון תהיה. 12 שנה הוא סוחב אחריו את המילים הקשות האלה של חוסר אמונה, חוסר ביטחון בו, חוסר גב, חוסר תמיכה, חוסר אהבה. זה לא עובר לו. אולי אתם חושבים שזה עובר, אולי אתם חזקים, יש לכם אור של פיל, לא יודע ממה אתם בנויים. אבל אלה שמדבר עליהם לא בנויים מהחומר, שאולי חלקכם פה בנוי ממנו. ואז יש לי עוד שיחה. עם אחד שכל החיים נתן ונתן, ואחרי שנתן ירקו עליו, הוא מרגיש כבר שהעולם הזה אין בו טוב, יש בו רק רע. ואז עוד שיחה, ועוד שיחה, ועוד שיחה, ועוד שיחה, וכל השבוע הזה רק שיחות, שאתה מגיע למצב נדב, אתה אומר, מה, לא נשאר כבר טוב בעולם הזה? אני יודע שנשאר טוב, אני יודע, יש סביבי טוב. כי אם סביבי לא היה טוב, הם לא היו סביבי. אני יודע שיש טוב. ואז הגיע מוצאי שבת קודש, אני בדרכי לאפולה. שיחה קשה, מאוד קשה, עם גבר שהתגרש מאשתו, השאיר לה את הבית לחיות בו, אמר לה, אני נותן לך את כל הוצאות הבית שלך, כל מה שתרצי, פנקס שקים חתום, כל קנייה, כל חנות, כל מקום, חשמל, מים, ארנונה, גז. והגז שלהם בבית, הוא מספר לי, זה לא גז לבישול, זה גם גז למקלחת. לא צריך להדליק בוילר בדוד שמש. אתה נכנס למקלחת, יש לך מכונה מדיקה את המים, 4 שעות רצוף אתה יכול לשבת וליהנות. וארוחות, ובשר, ופיצוחים. ועוד 3,000 שקל כל חודש. והוצאות הילדים, אומר לי הרב, 30,000 בחודש. כל חודש. שנים. ועכשיו היא רוצה להתחתן, והיא... בגלל שהיא רוצה להתחתן, אז היא הבינה ש... היא צריכה איזה עוד, כי לא מספיק לה. אז החליטה לקחת עורך דין לבית משפט עליו. על מה להגיד שהיא לא קיבלה כלום חוץ מ-3,000 שקל בחודש? הוא רימה אותה. יש עוד רוע כזה? יש רשעות כזו בעולם? מלא לא נותן לך, מלא לא השאיר לך, מלא זרק אותך במלונה. אומר לי, הרב, אני 3-4 שנים, אני חי בחוץ. אני חי בקופסה פה, קופסה שם, מרתף פה, מרתף שם. אני אוכל אצל החברים שלי. אני אוכל אצל אנשים שאני מוזמן. אני כל שקל נותן לילדים במזומן. משלם לה על כל הוצאות הבית, 30,000 בחודש. היא יודעת שיש לי חובות על הבית, התחייבויות ומשכנתות, ואני משלם אותם. ועכשיו, כי בחוזה איתה יש לי סעיף, שביום שהיא מתחתנת, היא מבטרת על זכויות הבית כדי שאת החובות אני אשלם, ואחרי המיטה זה יעבור לילדים. לא, היא רוצה לבטל את החוזה הזה, אבל עד היום 30,000 בחודש, במשך 2-3 שנים שתים לה. עכשיו היא רוצה למחור חצי-חצי, ואת החצי שלי, שאני אשלם את החובות שלי, שזה אפילו לא חצי ממה שאני חייב בחוץ. אז מלא, בית לא יישאר לי, גם לילדים לא. גם חובות יישאר לי שהיא תקנה לעצמה. כאילו, איזה רישות, איזה כפיות טובה, איזה נחשה, איזה רוע. ואז יש לי עוד שיחת טלפון, אתמול, רגע לפני השיעור. זה כבר הלם. על בחור ליד איפה שאני גר. שני ילדים עובר גירושים. היא שמה לו הזנות ברכב, בטלפון. היא רוצה ממנו 10 בחודש, משהו מרוויח 9. אז מה היא עשתה? שמה לו הזנות, ועכשיו יש לו שותפים. ועכשיו היא מאמת עליו, אם לא יהיה לי 10 בחודש, אני אלשין כמה אתם מרוויחים וכמה אתם מעלימים. אחרי נישואים של 13 שנים. איזה רוע. איזה רשע. יש לי בחור. יצא עם מישהי כמה שנים, ההורים שלו ממש אהבו אותה. הוא החליט שהוא ראה בדברים לא יפים, לא טובים, לא... ראה ברע. אבל ההורים שלו ממש אהבו אותה. הוא החליט להיפרד ממנה. אחרי זה חצי שנה הביא מישהי אחרת. המישהי אחרת הזאת, מלאך צבקות, לעומת המלאך הבלה ההיא. ומי מתנגד לה? ההורים שלו. יושב בשולחן עם הגיסות שלו, עושות לה פרצופים, ממררות לה את החיים. אלה עוד ימררו להם ולילדים שלהם את החיים. תזכרו מה אני אמרתי לכם. כל מי שעושה רע, יחזור לו הרע.
כל מי שמחיב, עוד יחיבו לו בחזרה. הוא אומר לי, הרב, איך זה יכול להיות? אני שנה, חצי שנה, לא יודע כמה אני איתה. מלאך, החיים שלי דבש. יצאתי מהעוקץ, יצאתי מהרשע, יצאתי מהרוע. ובמקום שאימא שלי תשמח, אבא שלי יחייך, האחים שלי ירקדו, הגיסות שלי יחייכו, עושים לי פרצוף, כי הם אוהבים את השטן המעלך על שניים. ואתה שומע את זה, ואתה שומע עוד סיפור, ואתה שומע עוד אחד, ובא לי בחור אתמול באור יהודה, ואחרי השיעור תופס אותי ואומר לי, מתי תיתן שיעור על כל הרוע שיש בעולם? אמרתי לו, מחר. והוא יושב פה. והוא לא נראה שהוא ציפה לכזה שיעור רע. כל כך רע ונורא. אמרתי לו, מה קרה? אז הוא אמר לי, יש לי חבר, אהבתי אותו כמו אח, ישן איתי, אכל איתי, הכל איתי. חוץ מלתת לו את אשתי, הבאתי לו הכל. ויום אחד שאימו עליו עבריינים מרמלה, אז הלכתי, הבאתי לו 100 ומשהו אלף שקל, 200 אלף שקל, שיסגור את החוב. והוא נשבע לי שהוא יסגור איתי את זה ראשון. הוא היה חייב לא רק לי, אבל ידעתי שהוא חייב. אמרתי לו, יאללה, כך, חרם, 7-8 ילדים יש לו. ריחמתי עליו. אבל אמרתי, אני לוקח ממישהו שהוא מלווה בריבית, נותן לי בהלוואה לחודשיים, בלי ריבית. אם לא ישלם תוך חודשיים, הוא יתחיל לקבוט בני ריבית. אני אומר, מה חודש יש לך את הכסף? הוא אומר, והיום כבר שנה וחצי, אני צריך לשלם ריביות על החבר שלי, בזמן שהוא לא עונה לי, סגר את החובות עם כולם, פתח עסק חדש, ואותי, לא רק שהוא שכח, הוא גם לא מצלצל, לא עונה לי, הוא גם לא חושב לשלם לי. כי יש פה פרייר שהיה אפשר למצוץ ממנו ולטחון אותו ולהשאיר אותו חייב בריבית בשבילו. אתם לא יודעים מה אני שומע יום יום. לפעמים אנשים מתקשרים אליי, למה אתה לא עונה? השם עדי, אני אומר לכם פה, אחיות שלי יקרות, אחים שלי יקרים, אני אומר לכם את זה, אני עברתי קצת את גיל 40. אני אומר לכם את זה מלב ל... אני חושב ש... השיעור הזה היום לא היה צריך להיות מצולם. אבל אני הבטחתי לי, אני בנגר, שאני אדאג לזה שהשיעור הזה יצולם היום. ואני אעשה הכל שיצולם. ובדקה ה-90, בשעה 8:45 היום, לפני שעה ורבע, עודד מרחובות, עודד דודוב עורך דין, אמר לי, הרב, אני עם כאבי גרון, חלמתי לבוא היום. ולא מסתדר לי, אבל אני אראה את השיעור בבית. אמרתי לו, חיים, השיעור הזה לא מצולם. אבל בגלל שאתה כל כך רוצה לראות את השיעור, ואני כל כך אוהב אותך, ואתה כל כך תומך בי ועוזר לי, אני אדאג שהשיעור הזה יצולם היום. אני לא אסרב לא לך ולא ליניב, וכמו שהבטחתי, אני תמיד אתן את כולי בתמורה לאהבה בלבד, ללא חינם עם כסף, באהבה מה שאני יכול. וקהל קדוש, שאני מספר לכם את כל זה, אני לא סתם מספר לכם את זה. אני רוצה להגיד לכם שעל כל אחד ואחד בחיים יכול לעבור... אולי הכל ביחד ממה שסיפרתי, אולי רק חלקים קטנים. יש פה אנשים שאני מכיר ואני לא אגיד שם, אני גם לא אסתכל לכיוון שלו, אבל בן אדם שאיבד פה אישה, קבר אישה לפני תקופה מסוימת, ואחרי כמה חודשים יצא עם אישה חדשה, וזה עלה לו ביוקר שהילדים שלו פסלו אותו, מחקו אותו וחתכו ממנו. ואם אתם מבינים את השיעור ולא יצאתם, ואתם יודעים שהרוע הזה קיים בעולם, והוא קיים לצערי בצרורות, במכות, בכמויות. אז אתם יודעים איך אפשר לעבור את זה, אם מחר תעברו את זה, או עברתם את זה, או שאתם עוברים את זה? רק על פי לימוד אחד בחיים. רק על פי לימוד אחד. על פי הבנה אחת. על פי תובנה אחת. ללמוד אמונה. אם לא נתחזק באמונה, אם לא נתחזק בהבנה, ינון אהובי, שמה ששלך שלך, שלי שלי, אם לא נתחזק בזה, אנחנו ניפול מזה. אם לא נבין שהחיות של היהודי בעולם זה אמונה, ובלי אמונה אתה פשוט אוכל אותה, ואתה אוכל את זה, ואתה תאכל אותה, וזה יאכל אותך. אם לא נתחזק היום, איגור, בשיעור הזה, באמונה שכל יהודי מפה, אני לא בלמד אתכם אמונה. שלא תטעו.
אני לא בא ללמד פה אף אחד בשיעור שלי אמונה. אני בא ללמד אתכם ללכת הביתה ולהתחיל ללמוד אמונה. אני לא בא ללמד אתכם להאמין. אני בא ללמד אתכם ללכת הביתה ולהתחיל להבין איך להאמין. כי אם לא נאמין, אנחנו נאכל אותה. אם לא נאמין, אנחנו נתאבד ונאבד. אם לא נאמין, אנחנו נתרסק ונתרסק. אם לא נאמין, נאבד את עצמנו ואת הקרובים לנו, את הילדים שלנו, את היקר לנו. כי העולם הזה נהיה אכזר, העולם הזה נהיה קר, העולם הזה נהיה מר, העולם הזה נהיה שקרן, העולם הזה בוגד, העולם הזה נהיה הפוך. היום, מי שמראה לי שהוא פשוט, אני עוד חושד שהוא צדיק. אבל מי שמראה לי פני צדיק, אני בטוח שהוא רשע. עד כדי כך הבנתי שהעולם הזה הוא כזה משחק, כי כבר ראיתי כבר שנים על גבי שנים. צדיקים איך מתנהגים? אתם יודעים איך הם מתנהגים? הם אף פעם לא מראים שהם צדיקים. אני לא יודע אם הרוע הזה שיש היום, זו לא רק ההתחלה. הפחד שלי שהרוע הזה שיש היום, זו רק ההתחלה. כי לצערי, שאתה שומע רוע ועוד רוע ועוד רוע, מיום ליום אתה שומע רוע יותר גרוע ויותר רע מה שהיה אתמול. אתה יודע מה זה לשמוע, לראות בן אדם עומד מולך, שאומר לך שאני גידלתי בבית ילד שאף אחד לא רצה אותו, ואחרי שגידלתי אותו ואף אחד לא רצה אותו, הילד הזה הרים על הידיים, קילל אותי, ביזה אותי, צעק ליד השכנים, אני אביא לך משטרה, וקרא ליד אשתי סמרטוט רצפה. וזה ילד שגידלתי שאף אחד לא רצה אותו. אני יוצא משיעור באשדוד שהכין אותו הגרוזיני, משה. יוצא לי בחור מרמלה, אומר לי, אחיין שלי, בן אחותי, זרקו אותו מהבית. לא היה לו איפה לגור. אמרתי, זה בן אחותי, אני לוקח אותו אליי. לגור אצלי, מגיל 17. גר אצלי, חי אצלי, ישן אצלי, אכל אצלי, שתה אצלי. אשתי פתאום, אחרי כמה שנים, אני רוצה להתגרש ממך, התגרשתי ממנה. אחרי 3 שנים של גירושים, אני מגלה שמנהלים רומן שנים, בתוך הבית ומחוץ לבית. אחיין שלי הולך עם אשתי. איך אנשים עוברים את זה? בואו תגיד לי. איך אפשר לעבור את זה? בואו תגידו לי. אי אפשר. רק אמונה. כי לא מי שמאמין בו מצליח. מי שמאמין בו מצליח. לא מי שסומך על מצליח. מי שסומך עליו מצליח. כי בחיים אי אפשר להצליח ולעבור הכל בלי שאתה בוטח ומאמין שהקדוש ברוך הוא יעביר אותך. התנאי לחיות חיים טובים, גם שיש בשורות רעות, התנאי לחיות חיים שלווים, גם שיש ניסיונות קשים, התנאי לחיות ברוגע, גם שאין שלווה, התנאי לחיות בנחת, גם שאין רגיעה, זה לחיות, לדעת, להבין, לנשום, אמונה, אחרת אתה מת. אחרת כל דבר קטן מזיז אותך, מפרק אותך. בחורה בצפון, ילדה בת 17 וחצי, עברה פרידה אחרי חודשיים מהחבר שלה. אמרה לו, אני מזהירה אותך, אם אתה לא חוזר אליי, אני אתאבד. הוא חשב שזה משחק, הלכה ליער, בצפון התאבדה. מה היה חסר לה? יגידו פה שכל, יגידו... היה חסר לה אמונה. אתמול דין כפרה עליו מחולון, הביא לי בחור חבר שלו, ישבו ביחד בשיעור שלי באור יהודה. החבר הזה חודש לפני חודש לפני החתונה ביטלו איתו את החתונה. האישה ביטלה איתו חתונה חודש לפני, עוד חודש חתונה ביטלה איתו. והוא בעצבות, מה זה עצבות? בגדים לבנים, אבל פנים שחורות. הוא אומר לי, הרב, מה ההיגיון שזה לטובתי? אמרתי לו, רק תגיד לי מה הסיבה שביטלו. הוא אומר, אבא שלה אמר לה, תבטלי, מיד לפני שאני, אוי ואבוי. אמרה לו, מה קרה? הוא אומר, את לא ראית מה קרה באירוסין? לא. באירוסין הבעל שלך התחיל עם אמא שלך. אמרתי לו, תגיד לי, היה ונברא? אמר לי, הרב, בחיים לא. אני כל כך מכבד את החמה לעתיד שלי שהייתה צריכה להיות, אני כל כך אוהב אותם. נראה לך שהתחלתי עם אמא של אשתי? עוד חודש חתונה, הרב. מה זה בחר, זכן. אמרתי לו, ואתה לא רואה לטובה את זה?
אמר לי, איך לתורה? אמרתי, חודש לפני החתונה. החם שלך חושד בך שאתה כזה מנובל שרוצחת עם חמתך. ותאר לך שזה לא היה קורה היום. ואתה נשמה כזאת טובה, ולא עשית שום דבר רע. והיית מתחתן, ומביא ילדים, וקונה בית, ומשקיע, ועובד, ועושה, ויום אחד, סתם, מתוך חיבה, היית בא ואומר מילה טובה, או חיבוק ונשיקה, מה שיש אצל הרחוקים, והיו רוצחים אותך, או חושדים בך, או מגרשים אותך, ואז היית גרוש, בלי הילדים שלך, שזה מוות. זה מה היית רוצה לעבור. זה יותר טוב. או עדיף עכשיו שחושדים אותך בלי להתחיל ללכת, מאשר בעוד 10 שנים שיש לך ילדים ואישה ואתה אוהב ואתה כבר בפנים ואתה ילדים ואתה תתאבד. הקדוש ברוך הוא הציל אותך, אתה לא ראה את הטוב, דייתי לו כפה, כמעט שברתי אותו. דין אומר לי עוד אחד, אמרתי לו זה הספיק לו. מה אנשים עוברים? מה לא עוברים? אבל איך עוברים? אמונה.